אוצרות התקליטייה. מוזיקה ישנה ונשכחת. ירושלים בית מקדשך
השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירום הים, ירום הים, ירום הים ומלואו. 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 ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. אליך עמדה ליבי, חוסנה ואל נא תתעלם. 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 ופרצת, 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 ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ופרצת, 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 ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ופרצת ימה וקדמה, ופרצת ימה וקדמה. פרצת, ופרצת, ופרצת, ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ימה וקדמה, צפונה ונגבה.
סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, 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 סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. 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 סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, מזל טוב. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. סימן טוב, יהיה לנו, יהיה סימן טוב, לנו ולכל ישראל. סימן טוב, יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים. ימין השם עושה חיים, ימין השם לומד לה, ימין השם עושה חיים, עושה חיים. ימין השם עושה חיים, ימין השם לומד לה, ימין השם עושה חיים, עושה חיים. קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים. רב זולייבין המזל טוב, על החסידים המזל טוב, על הידידים המזל טוב, הנה המזל טוב. רב זולייבין המזל טוב, על החסידים המזל טוב, על הידידים המזל טוב, הנה המזל טוב. קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים. וססתר ומזל טוב, על המזל, מזל טוב, על הלכתולי המזל טוב, הנה מזל טוב. וססתר ומזל טוב, על המזל, מזל טוב, על הלכתולי המזל טוב, הנה מזל טוב. קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים, קוראים לה לישועה ואור לצדיקים. עוד יישמע בערי יהודה, עוד יישמע בערי יהודה,
שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, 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 יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, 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 יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. והארננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו באהבה וליראה את שמך. והארננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו באהבה וליראה את שמך. שלא נבוש ולא ניקח
הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד.
שישו אחים בשמחה ביום קודש ביום קודש ביום שמע ישראל עד השם אלוקינו עד השם אחד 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 שמע ישראל עד השם אלוקינו